כן, טוב, אני בעזרת השם עושה חזרה על השיעורים האחרונים בשבת. שיעור הלכה שהיה אצל משפחת מימון לגבי חודש אדר, ושיעור הזוהר הקדוש בכנסת הזרועל עם הצדיקים. אנחנו נחזור לשיעור שהיה בשבת אצל משפחת מימון. השיעור היה על חודש אדר ופורים, שאנחנו בעזרת השם מתקרבים בקרוב לחג פורים, שהוא בחודש אדר. ושמענו חידוש מרבי רפאל אבוחצירא השליטא, שכל החודשים רומזים על איברים שבגוף, וחודש אדר רומז על איבר הטחול שבגוף, שיש בו ארבע מראות, אחד מהם זה מראה שחורה, ולכן הגוף מקבל עצלות בחודש הזה. ולכן הלכה מפורשת בשולחן ערוך שאנחנו צריכים להרבות בשמחה בחודש אדר. אז למה אם כן אנחנו צריכים להרבות בשמחה בחודש אדר? למה החודש הזה רדום שצריך להרבות בשמחה אצלו? מכיוון שהחודש הזה רומז על הטחול, ומכיוון שהטחול נותן עצלות לגוף בזמן אכילה ושתייה, הגוף מקבל עצלות, ואז אנחנו לא יכולים לשמוח אלא לקבל דיכאון. לכן אנחנו צריכים להרבות בשמחה בחודש אדר בשביל להוציא את הרדימות ואת העצלות. וזה בשתי אופנים. אופן אחד, אנחנו חייבים לעשות את זה בצורה של תורה ומצוות בסעודות מצווה, כי אם נעשה בדרך השנייה אז אנחנו נמשיך את ההרדמה, שזה בדרך של אכול ושתו ובלי מצוות ובלי מעשים טובים. אז אם כן, האכילה ושתייה הזאת נותנת לנו עוד יותר עצלות. לכן האכילה ושתייה, כמו שאנחנו רואים בשבת, שיש לנו אכילה ושתייה עם נשמה יתרה, שנאמר שבת ויהי נפש ויהי עבדה הנפש. זאת אומרת, הגמרא מפה לומדים שיש לנו נשמה יתרה, ובשבת אנחנו אוכלים ושותים וגם אומרים דברי תורה ושרים שירי שבת. זאת הראיה. ככה אמרנו בעזרת השם לגבי ההלכה של מרבין בשמחה בחודש אדר. יהיה רצון שהשמחה שלנו תפרח ותרבה, אמן כן יהיה רצון. זה לגבי ההלכה. לגבי הזוהר הקדוש, אנחנו מתחילים את ההידרה, מכיוון שעומד חג השבועות, אז לכן אנחנו עומדים את ההידרה רבה, ושם אנחנו למדנו שרבי שמעון בר יוחאי רוצה עכשיו לספר את סודות התורה הגדולים לתלמידיו, ולכן קיבץ אותם 10 תלמידים והשביע אותם שבועה שאנחנו בעזרת השם נלמד את סודות התורה הגדולים, כמו כל מיני מושגים שיש לנו בעולם הזה, שזה עיניים, ידיים, רגליים, אוזניים. אז ככה גם בעולמות העליונים אנחנו רק מסברים את האוזן ואומרים את כל מיני מושגים האלה שנמצאים באוזן, בעיניים, אבל זה אורות זכים ודברים שאנחנו לא יכולים להבין בשכל מה הולך למעלה. זה סודות עליונים. וגם בעניין של הספירות, כתר, חוכמה, בינה וכו'. אז רבי שמעון השביע את התלמידים שלו ואמר להם, תזקפו את האצבעות שלהם בחיקי ותאמרו שאתם לא מדמים שום דבר עליון לדבר שהוא בגוף ודמות הגוף בעולם הזה, כמו עיניים, אוזניים, שערות, מוח, מצח. אנחנו רק לומדים את זה בשביל לסבר את האוזן, ואין למעלה לא דמות ולא דמות הגוף אצל הקדוש ברוך הוא. אין דבר כזה למעלה בעליונים. לכן אני משביע אתכם שאני מספר לכם את הסודות הגדולים. אל תדמיינו בעצמכם את הדברים האלה. ואמר להם את הפסוק, לא תעשה לך פסל ומסכה, ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה. מכיוון שזה גדר של עבודה זרה לדמיין דבר שהוא בדמות הגוף למעלה בעליונים. לכן אמר להם, ככה אני משביע אתכם, וכך בעזרת השם יתפעלו. ואז התחיל לספר להם את סודות התורה בעזרת השם. ונסיים פה עם מאמר שכתוב בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניים. 2 דיברות נאמרו לגבי אמונה בבורא עולם. אנחנו בדיברה הראשונה שומעים כבר שאסור לנו לעבוד עבודה זרה, שנאמר אנוכי השם אלוקיך, רק אני השם אלוקיך, ואסור לך לעבוד עבודה זרה. אנחנו שומעים כבר מהדיברה הראשונה. אז למה הוסיפה התורה עוד דיברה, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי? הוסיפה התורה, ככה מסבירים המפרשים, מכיוון שאדם עכשיו רוצה לעשות לו 2 אלוקים, גם את השם, את הקדוש ברוך הוא, וגם את עבודה זרה, לשתף את שתיהם. מה שהיה במעמד הר סיני שאמרו,
הערב רב שגרו את ישראל ואמרו, אלה אלוקיך ישראל. היה צריך להגיד, זה אלוקיך ישראל. למה אמרו ברבים, אלה אלוקיך ישראל? הם רצו לשתף גם את בורא העולם וגם את עבודה זרה. והקדוש